באתי פשוט מגרש, והמגרש הזה נתן לי באמת את החשק ואת ההשערה לבנות משהו. תמיד רציתי בית שהוא נכנס בתוך הטבע. וכל האצבע בית גם כן, זה ממוחזר. אני, האמת, זה פשוט יצירה בשבילי. אני התחלתי עם זה ופשוט זה התפתח תוך כדי. אני אמנם רק בניתי עכשיו, אבל אני פה בחלוץ 25 שנה. זה מדהים לשבת בבית שאני יודע שבניתי הכל. מהיסודות, כולל הרעיתים. וזה סיפוק מאוד גדול. הגשמתי את החלום הזה, עכשיו אני רוצה להמשיך להגשים עוד חלומות. אני אומר, אני מחליף חלום בחלום. אז כשאני מוכר, זה יאפשר לי גם להגשים עוד חלומות של טיולים מאוד רציניים בעולם. אחרי שאני מטייל עוד כמה שנים, אני רוצה בהחלט לחזור ולבנות עוד משהו. יש לי כבר כמה רעיונות.